מה קוראים לך? איך אתה מגיע למגרש? מי מביא אותך? מי זה סבא? אתה עוד הקבוצה? אני הסבא, הדוד של אלי. איך קוראים לך? הדוד של אלי? אני הדוד של אלי. כן, ואני הסבא שלו. סבא שלו, ואיך קוראים לך? עומרי, ויש לך בר מצווה. אתה? אח שלו. איך קוראים לך? רועי. רועי, ואתם מגיעים בכל המשחק? מה אני רואה הכדור הזה? מה זה, עם חתימות של כל השחקנים? בואי נה, שיחקת אותה. גם של הנשיא. יאללה, שיהיה לך מזל טוב. תודה. גול טוב. ותגיע למגרשים. בטח. גול טוב, מזל טוב. מזל טוב שיהיה לכם. תודה.